מצווה לתת מתנות לאביונים ביום הפורים, דהיינו מתנה אחת לכל אביון, שבסך הכל חייב לכל הפחות שתי מתנות לשני אביונים. ויוצאים מידי חובה בין בנתינת מחות, כסף, בין בתבשיל או דבר מאכל אחר, אבל לא בכלים ובבגדים וסדינים. ומן הדין די בנתינת פרוטה אחת לכל אביון. ובזמן הזה אגורה אחת חשובה כמו פרוטה, שהיא המטבע הפחות ביותר שיוצא בהוצאה, וכיום פרוטה היא מטבע של 5 אגורות, וירא שמיים יחמיר ויתן בעין יפה ובסופר פנים יפות, כשיעור שווי סעודה אחת של לחם ולפתן, ויהיה שכרו איתו ופעולתו לפניו. ונותן לעני פת בפורים, מקיים מצוות מתנות לאביונים גם לסוברים שפת אינה בכלל מנה לעניין משלוח מנות. הנותן שתי מתנות לאיש ואשתו אביונים יצא ידי חובתו, והוא עדין אם נתן לאב ולבנו הסמוך על שולחנם שהם אביונים יצא. ואם באו לפניו 2 עניים ונתן לעני אחד מטבע גדול כשיעור 2 מתנות, שמחציתו יהיה בשבילו ומחציתו לעני חברו, יצא. אבל נותן 2 מתנות לאביון אחד לא יצא ידי חובה, אפילו בזה אחר זה, וצריך לתת לעוד אביון מתנה על מנת להחזיר לו מהנה לצאת בזה ידי חובת מתנות לאביונים. יוצאים ידי חובה בנתינה לקטן אביון. אין מדקדקים במהות פורים, אלא כל אדם מישראל הפושט ידו ליטול נותנין. ומוטב לאדם להרבות כמיטב יכולתו במתנות לאביונים, מלהרבות בסעודתו במשלוח מנות לרעיו, שאין שמחה גדולה ומפוארה אלא במשמח לב עניים ויתומים ואלמנות. שהמשמח לב האומללים האלו דומה לשכינה, שנאמר להחיות רוח שפלים ולהחיות לב נתקעים. אפילו עני המתפרנס מן הצדקה חייב במתנות לאביונים, ועני שנתן פרוטה לחברו לקיים מצוות מתנות לאביונים, וחזר חברו העני ונתן לו פרוטה, שניהם קיימו מצוות מתנות לאביונים. כלומר, עני שנתן פרוטה לחברו לקיים מצוות מתנות לאביונים, וחזר חברו העני ונתן לו פרוטה, שניהם קיימו מצוות מתנות לאביונים. עני שקיבל מתנות לאביונים יכול לעשות בכסף כל מה שרוצה, ואף לקנות בזה ספרי לימוד וכדומה, ואינו חייב דווקא להשתמש בכסף שקיבל מגבאי הצדקה לצורך סעודת פורים. אין הגבאים יכולים לשנות מהות פורים לצדקה אחרת. במקום שאין עניים מצויים יכול לעכב את המעות פורים שלו אצלו, ונותנם במקום שירצה. מצוות מתנות לאביונים ביום ולא בלילה, ויעשנה אחר קריאת המגילה. מתנות לאביונים אין ליטול אותם ממעות מעשר שאדם מפריש בכל חודש, שכל דבר שבחובה אינו בא אלא מן החולין. ורק אם אמר בפירוש בעת שהתחיל להפריש מעות מעשר בלי נדר, והשעה דחוקה לו, רשאי לתת ממעות מעשר למתנות לאביונים. ומכל מקום, מי שקיים מצוות מתנות לאביונים כדת לשני עניים, וברצונו להוסיף לתת בפורים לעניים אחרים, רשאי לתת להם מכסף מעשר, וכן אם רוצה להוסיף על השיעור שהוא חייב לתת לאביונים ולתת להם מתנה חשובה לשני עניים, רשאי לתת ההוספה מכסף מעשר. מי שנדר לתת לעניים 2 פרוטות בכל יום, ובפורים דחוקה לו השעה לתת בכפליים, ורוצה לפתור עצמו באותן 2 פרוטות מתנות לאביונים, פטור ממתנות לאביונים ב2 פרוטות שנותן בעבור נדרו, ובוודאי דלא סתרי הדדי. מי שמחל את חובו לאביון אינו יוצא ידי חובת מתנות לאביונים, כיוון שעתה לא קיבל מידו כלום, וכדין המקדש במלווה שאינה מקודשת. ואפילו הייתה עליו מלווה בשטר, ומחל המלווה את חובו לעני והחזיר לו השטר, אף על פי כן אינו יוצא ידי חובת מתנות לאביונים. ואפילו אמר לעני בהנאת מחילת חובו, יהי לו במקום מתנות לאביונים, שבקידושין מועיל, מכל מקום, כיוון שעיקר מצוות מתנות לאביונים היא כדי שיהיה לו במה שישמח בפורים,
לא מהנה הנעת מחילת מלווה. ומגיע זמן פירעון חובו וניגש העני אצל המלווה ומעוטב בידו לפרוע חובו, ואמר לו המלווה, חובי מחו לך, הפוכי מטרתה למלי, הרי הם כאילו ניתנו, למלווה וחזר ונתנם ללווה העני, ושפיר יוצא בזה ידי חובת מתנות לאביונים. הנותן למחאה צ'ק לאביון יוצא ידי חובת מתנות לאביונים, ולא מבעיה אם הבנק פתוח ויכול להוציאו מיד, אלא אפילו הבנק סגור בו ביום, כיוון שהצ'ק נמצא ברשותו ואפשר לקנות בו מצרכים אצל מכירו, נקרא נתינת מהות, ויוצא בו ידי חובה. הנותן מהות לגבי צדקה שהוא מחלקם לעניים בו ביום, יוצא ידי חובת מתנות לאביונים, ואף על פי שאין העני יודע ממי באו לו המעות האלה. מכל מקום הנותן יצא ידי חובת מצוות מתנות לאביונים. מתנות לאביונים שניתנו לעני בפורים ורוצה העני לקנות בהם מלבושים ונעליים לו ולבני ביתו, או שאר צורכי ביתו, רשאי לעשות כן, אף על פי שניתנו לו לצורך סעודת פורים, מכל מקום רשאי לשנותם לכל מה שירצה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.